בן, אחי, סליחה. פשוט ההורים שלי ושלי דוד לא כל כך בתמונה. ודוד לי דואג לנו. הוא קצת, איך להגיד, מרתיע. נו, אוהב לעשות צחוקים. ליצן. יאללה, גם לי יש דוד ליצן, דוד מניסים שניים. המשפחה מאוד מתביישת בו. לא, הם עובדים בעסק המשפחתי. בינתיים, עד שההורים שלי יחזרו. איפה ההורים שלכם? עזוב, סתם, זה כבד מדי לעכשיו. אני ממש מצטער, אני רק באתי להגיד שהייתי שמח לפצות על עוגמת היד שגרמתי. יפה מצדך. תחשבי על זה, טוב? באמת, כל דבר שיגרום לכם למפח נפש, אני אשמח. מה אתם מסתכלים עליי? הסתובבו! אמרתי, לא, להפחיד אותו. זה טמבלים. הוא מושלם בשבילנו.